מיסודות האמונה להאמין בביאת המשיח בבניין בית המקדש. בשבת דף למד א' עמוד א' למדנו על סדרה של שאלות שאדם יישאר כשהוא מגיע לבית דין של מעלה. השאלה הרביעית היא האם ציפית לישוע, אם באמת האמנת. מה זה לחיות עם אמונה בוערת, יוקדת בלב, שאכן המשיח תכף מגיע, בית המקדש ייבנה. רב לוי רבינוביץ' היה אחד מצדיקי ירושלים, בעל ספר מעדן היה שולחן, צדיק נשגב, כמדומה שנפטר בשנת תשע"ד. רב לוי רבינוביץ' היה יושב ולומד בערב פסח, ואשתו נמצאת בבית עם הילדים, והיא מכינה את אחרי לי, כותשת אותו, מכינה, מגרדת, עבודה קשה, והילדים שואלים, אמא, למה את לא מחכה לאבא? אבא תכף יחזור, הוא יעזור לך. והאמא אומרת, לא, אני רוצה להתרגל, ללמוד לעשות את זה לבד. זו הייתה תשובה שקצת הבהילה את הילדים להתרגל. האם אמא את מצפה להיות אלמנה בקרוב? מה הכוונה את רוצה להתרגל ללמוד לעשות את זה לבד? ואמא שלהם הסבירה, הרי אבא שלכם הוא כהן, תכף מגיע בית המקדש, וכשיבוא בית המקדש הכהנים יהיו מאוד מאוד עסוקים בערב פסח, יהיה להם עומס עצום, כל כך הרבה קורבנות פסח, יהיה להם המון עבודה, לא יהיה לו זמן לבוא הביתה ולהכין את החיים ולא שאר צורכי החג. אז אני מתרגלת ללמוד לעשות את הכל לבד, כי בערב פסח לא שייך שהוא יהיה בבית. זה ללמוד לחיות עם ציפייה אמיתית שמשיח עוד רגע מגיע, ובזכות ציפייה שכזו אכן יגיע משיח בקרוב ממש.